ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה והצלחה, ישועה ושמחה, עשיית הדשמיא הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. ברוך השם, כל זמן שנמצאים פה יחד, שבת אחים גם יחד, הלב מלא בשמחה, הודיה השם, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמח כל אחד מאיתנו, שמחנו כמותי איתנו, שנותראינו רע, ונזכה בעזרת השם לשפע ולברכה ולכל הטוב בעזרת השם. אמן. לשבת הקרובה, השם של השבת זה שבת שירה. שבת שירה, שירה להקדוש ברוך הוא. אנחנו רגילים לומר שבת שירה על מה? פרשת השבוע, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. פרשה של השירה שבני ישראל יצאו ממצרים, נקרא להם הים, הודו להקדוש ברוך הוא, אז מלשון אז, תמיד, לעתיד, כל הזמן ישיר ישראל, עם ישראל שר את השירה הזאת לשם, וכולי אנחנו שרים, מעללים להקדוש ברוך הוא על החסד והטוב שעשה לנו. אבל חשבנו השבוע לומר, אנחנו לא רק שרים על השירה שניצלנו ממצרים וקוראים לשבת פרשת השבוע פרשת שירה, אלא אנחנו שרים עוד שירה. אם אנחנו נסתכל בכל פרשת השבוע שנקרא השבוע, נראה דברים מעל הטבע. והשירה שאנחנו שרים להקדוש ברוך הוא ומעללים את הקדוש ברוך הוא, זה גם על הדברים שרואים בפרשת השבוע שניסים מעל הטבע. ולכן קוראים לפרשה הזאת גם פרשת שירה, שבת שירה. כי בפרשה יש דברים מעל ההיגיון, מעל השכל, דברים שלא מובילים אותם בשכל ובהיגיון רגיל, לא מבינים את הדברים האלו. ננסה לבאר ולומר, ויהי בשלח פרעה את העם, פרעה שולח את בני ישראל מארץ מצרים, אחרי שפרעה נענש בעונשים קשים ביותר, 10 מכות, מכת בכורות, כל ארץ מצרים נחרבה, מכת חושך, מכת דם, כל המכות שהיו בארץ מצרים. ארץ מצרים נחרבה כולה, עד שכל החכמים אמרו לפרעה, הטרם תדע כי עבדה מצרים, אתה עוד לא מבין, עוד לא רואה שארץ מצרים נאבדה, נחרבה, אתה עוד לא רואה שהכל נחרב. דברים מעל הטבע קרו בארץ מצרים. פרעה משחרר את בני ישראל, בני ישראל הולכים במדבר, מגיעים לים סוף, חונים ליד ים סוף, מצד אחד מדבר, חיות רעות, מצד שני ים, אחורה המצרים מתחילים לרוץ לכיוון עם ישראל. פתאום בא ציווי מהקדוש ברוך הוא למשה. ומה הציווי? ציווי לא הגיוני ולא שכלי על פי שכל של אדם רגיל. מה שמצווה את משה? תגיד לבני ישראל, הסתובבו לכיוון ארץ מצרים עוד פעם. אף אחד לא מבין את זה. פרעה רודף אחרינו לתפוס אותנו, להחזיר אותנו לארץ מצרים. פתאום השם מצווה להסתובב לכיוון ארץ מצרים עוד פעם. בני ישראל באמונה תמימה, באמונה שלמה, מסתובבים לכיוון ארץ מצרים חזרה. פרעה שרק קיבל אומץ להתחיל לרדוף אחריהם עוד פעם, נתן לו כוח הדבר. איזה כוח? אומר פרעה, אין להם איפה לברוח, הים נמצא פה, המדבר פה, חיות רעות, אין להם איפה לברוח, סגר עליהם המדבר, נבוכים הם בארץ, הם חוזרים לארץ מצרים. מה עושה פרעה? פרעה אומר לעצמו, פה אני אחזיר את הגדולה, את היוקרה, את ההשפלות שהשפילו אותי, אני ארדוף יחזיר אותם. ואז פרעה רודף אחרי בני ישראל. ואז שוב השם אומר להסתובב, לחזור לים סוף. מבחינה שכלית זה לא מובן. למה השם אומר להם להסתובב חזרה, לתת לו עוד ביטחון, לתת לו עוד כוח, לרדוף אחריהם? למה השם עושה את זה? בשביל מה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אלא מה? פה יש לנו יסוד גדול שצריך ללמוד אותו. שדברים של הקדוש ברוך הוא לא צריך היגיון ולא צריך מחשבה ולא צריך התעמקות. הקדוש ברוך הוא אומר דבר, איפה הישועה שבדבר אנחנו לא יודעים. השם מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא נותן מחושך אור והקדוש ברוך הוא נותן מרע טוב. מה זה הגדולה? שמהחושך יוצא אור. מה זה הגדולה? שמהרע יוצא טוב. זה הגדולה הגדולה. הקדוש ברוך הוא אומר לחזור לכיוון ארץ מצרים. אנשים מבינים בזה שזה נראה חולשה, שאנשים באים ונכנעים, עם ישראל נכנע לפני פרעה, נכנעים. אבל פה טמון הישועה הגדולה. על עוד שלב בפרשת השבוע. בני ישראל עומדים, לא יודעים מה לעשות, עומדים לפני הים, לא יודעים מה לעשות. יושבים ולא יודעים מה לעשות.
מה עושה יהודי מתי שיש לו בעיה ולא יודע מה לעשות? מתפלל השם. עומדים בני ישראל ומתחילים להתפלל לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא, תעזור, תושיע, תרחם, יש לנו צרות, יש לנו בעיות. עומדים בני ישראל, מתפללים לשם. מה אומר השם למשה רבנו? מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסעו, אל תתפלל, למה אתם מתפללים? דבר אל העם ויסעו, תתחילו לנסוע. איפה ניסע? לאן נלך? בתוך המים, בני ישראל, הגברים, הנשים, הילדים, התינוקים, הזקנים, הזקנות, כולם נכנסים בתוך המים. חזר אומרים, עד שנחשוב בין המנדב, המים הגיעו לו עד לגרון והתחיל לטבוע, רק אז נקרא המים לבני ישראל. איפה השכל? איפה ההיגיון? מה זה להיכנס כך למים? אלא פה השם עוד פעם מלמד אותנו. כמו שהשם אמר, תסתובבו לכיוון מצרים, כך השם אומר, תלכו בתוך הים. זה שבת שירה. שירה ששרים ומעלילים את הקדוש ברוך הוא על מה שראינו, מחושך אור, מרע טוב. זה יסוד גדול של שירה. אנחנו שרים ומעלילים את הקדוש ברוך הוא, שראינו מהרע, יוצא טוב. ראינו מלהסתובב לכיוון מצרים, יוצא טוב. ראינו להיכנס בתוך המים, יוצא טוב. דבר לא הגיוני הלאה. הקדוש ברוך הוא מוריד לנו את המן במדבר. מה זה המן? דבר לא מובן, דבר לא הגיוני. כל בוקר יורד מהשמיים אוכל. ואיך האוכל הזה יורד? יורד בצורה ניסית ביותר. ויעניך ויריבך ויחיליך את המן. מה הפירוש ויעניך ויריבך ויחיליך את המן? חזל אומרים, מי שצדיק קם בבוקר, פותח את הדלת, מחוץ לדלת יש את האוכל שלו, את המן, כל בוקר נופל מהשמיים. מי שפחות צדיק היה צריך ללכת לגדר של הבית, שם מונח המן. מי שפחות צדיק בכיכר העיר. מי שרשע צריך ללכת מחוץ למחנה לחפש שם את המן. ויותר מכך, המן לא היה יורד גם לצדיקים רק בפתח הדלת כך. מי שהיה צדיק גדול, המן היה יורד אפוי מוכן. מי שלא היה צדיק גדול, היה צריך עוד להפות את המן, כמו שהשם משה רבנו אומר לבני ישראל, את אשר אפו, אפו, איזה אפו לפני שבת, אלא אלה הצדיקים שלא היו מושלמים, המן היה יורד להם לא מושלם, עוד היו צריכים להפות אותו. רק לצדיקים היה יורד מושלם כמו שצריך. ולכן ויעניך ויריבך ויחיליך את המן. מה פירוש ויעניך? כל אדם היה פוחד. אם מחר בבוקר אני אקום ועשיתי איזה עבירה, אז המן לא יהיה בדלת. כולם ידעו שאני לא צדיק. כל היום היה מתענה. מתענה עינוי גדול. אולי אני צדיק, אולי אני לא צדיק. ויריבך לא היה אוכל. אם לא היה לו מן בפתח הדלת, הוא לא היה אוכל. מה יצא לחפש ברחוב את המן, ידעו שהוא רשע. אז אנשים היו מתענים, רעבים, ורק אחרי שדואגים אם הם צדיקים, ודואגים שהם באמת יש להם בחוץ את האוכל, ויחיליך את המן. רק אז אכלו, בקדושה גדולה ובטהרה גדולה, דבר מעל הטבע. המן היה בו טעם של כל האוכלים. מי שהיה רוצה לאכול מן בטעם תפוח, היה חושב בדעתו תפוח, המן היה בו טעם של תפוח. כל האוכלים דבר מעל הטבע. עם ישראל יצאו ממצרים בלי לקחת איתם אוכל, בלי לקחת איתם כלום. הלכו באמונה תמימה אחרי השם. הלכו באמונה תמימה, דבר לא שכלי, השם נתן להם את המן. דבר מעל הטבע, דבר לא שכלי, זה מה שהיה המן. הלאה, בני ישראל מגיעים למצב שאין להם מים לשתות. אין מים לשתות. ללכת להשקות כל כך מאות אלפים של אנשים, אין מים לשתות. מחפשים מים לא מוצאים. פתאום מוצאים באר של מים. באים לטעום את המים, המים מרים. באים למשה רבנו ואומרים, אין לנו מה לשתות. איך נשתה? מה נעשה? אומר השם למשה, תיקח עץ, השם מראה לו עץ. הגמרא חולקת איזה סוג של עץ זה, האם זה ערבה או עץ אחר, עץ מר, לא מתוק. והשם אומר לו, תזרוק את העץ הזה בתוך המים. משה זורק את העץ בתוך המים, המים נמתקים. במר, ממתקים מר. היה צריך להשם אומר לו, תיקח דבש, תיקח עץ מתוק. תזרוק בתוך המים. מה זה השם אומר לו, תיקח עץ מר? עץ מר זה מר. המים מרים ועץ מר זה יהיה יותר מר. מה השם אומר לו במר? תזרוק בתוך המים וזה יתמתק, אלא גם אותו דבר. הקדוש ברוך הוא, כל מה שעושה בפרשת השבוע, זה דברים שרואים שדברים רעים, חושך, נוצר ממנו אור. רע, נוצר ממנו טוב. זה פרשת השבוע. פרשת השבוע זה לימוד גדול, שמהרע יוצא טוב. להסתובב לכיוון המצרים, יוצא מזה טוב. להיכנס בתוך המים, יוצא מזה טוב.
את המן, שזה בצורה ניסית, יוצא מזה טוב שמקרב את כולם לאלוקים, ויעניך ויריבך ויחיל לך את המן. הבאר של המים שזה מר, עם מר ממתקים אותו. לכן זה פרשת שירה. זה שבת של שירה להקדוש ברוך הוא. על מה שירה? שמירה יוצא טוב. על מה שירה? שמר יוצא מתוק. על מה שירה? שמדבר שנראה סכנה יוצא ישועה. על זה השירה הגדולה ששרים להקדוש ברוך הוא. זה השבת השירה המיוחדת הזאת להחדיר בנפש שלנו את האמונה התמימה להקדוש ברוך הוא, שמכל רע, מכל מכותיך הרפא, מהמכות שלך מתרפים ונהיים טובים, והדברים משתנים ונהיים לטובה גדולה ביותר לאדם. לכן מתי שאדם עומד בבעיה, כל אדם עומד בחיים בבעיה. אין אדם בחיים שלא עומד בפני משברים ולפני התמודדויות בחיים. אם יבוא אדם יאמר לנו, לי אין משברים, לי אין התמודדויות, אני אין לי כלום, הכל שלום עלייך נפשי, זה שקר מוחלט, זה לא נכון. כל אדם בחיים עומד התמודדויות. מתי שאתה עומד בהתמודדויות, תדע להיות חכם ונבון, לעשות מזה שבת שירה, לדעת להיות חכם לראות את הטוב שנמצא בזה, לדעת להיות חכם לראות את המים המרים שיוצא ממנה מתוק, לדעת להיות חכם לראות את הרע, איך יוצא ממנו טוב. ואז להודות לשם, להודות לקדוש ברוך הוא לשם שמיים. חשבנו לדקדק בפרשה ולומר, השיר על השם. מה זה השיר על השם? אז למי אני שר אם לא לשם? ודאי לשם. מה הפירוש השיר על השם? תיגאו גאה. מה זה השיר על השם? אז למי אנחנו שרים? ודאי ששרים לשם. אז חשבנו לדקדק ולומר כך. הרבה פעמים הגמרא, ההלכה אומרת, אדם שחלם חלום רע בשבת, מה יעשה ויש לו צער מהחלום הרע? אז יש מפרשים שמתירים לצום בשבת. איך יצום בשבת? הרי אסור לצום בשבת. אלא ההלכה אומרת, בשבילו הצום הזה זה עונג שבת. בגלל שהוא חלם חלום רע והוא עצוב, הצום שלו זה העונג שבת שלו. לכן העונג שבת שלו בצום, אז מותר לו לצום. כך חלק מהמפרשים אומרים. אותו דבר גם בשבת, אותו דבר שירה. מתי שאדם נעשה לו נס, מתי שהוא שר ומודה על הנס שנעשה לו, אז הוא גם מודה לשם, אבל הוא גם נהנה מזה. במה נהנה? הייתי חייב, עשו לי טובה, החזרתי טובה, אמרתי תודה, החזרתי טובה. אותו דבר, אדם שמישהו נתן לו מתנה, הוא לא רגוע עד שהוא אומר לו תודה. התקשר פעם אחת לו ענה, התקשר עוד 100 פעמים. למה? מחר תגיד לו תודה. למה אתה כל כך לוחץ היום? משום שהוא אומר קולות שלא אמרתי תודה, תודה, אני עוד חייב לו. הנפש של האדם לא נותנת לאדם להיות רגוע, עד שהוא אומר תודה, בזה הוא מרגיש, פתרתי את הטובה שעשו לי. אבל בזה הוא מרגיש שהוא פתר את עצמו. אבל דברים של הקדוש ברוך הוא, אדם צריך להתעלות עליהם. השיר על השם, אני שר רק לשם, בלי הנאה שלי. לא כמו מי שנתן לי מתנה, ואמרתי לו תודה, וזה פתרתי את עצמי. לא, השיר על השם, השיר יהיה לשם, לשם שמיים. לא כמו אדם שצם בשבת, ובצום הזה הוא יצא ידי חובה, בעונג שבת, אלא השיר על השם, לשם שמיים, בלי טובות של עצמי. אני שר לשם שיר טהור, שר לשיר, שיר לקדוש ברוך הוא, לשם שמיים, השיר על השם כי גאור גאה. אני מודה לשם, לשם שמיים, בלי הנאה של עצמי. כי אדם צריך לדעת יסוד גדול, מתי שאדם עושה דבר ונהנה ממנו, הוא מאבד את כל מה שיש לו. מסופר על החפץ חיים, היה איזה רב שהוא כל היום היה עושה מצוות, רץ, עושה צדקות, עושה חסדים, עושה כל היום מצוות מהבוקר עד הלילה. כל חייו היו סביב המצוות. באו לחפץ חיים וסיפרו לו, הרב הזה רב גדול, צדיק, חסיד, קדוש, הסקן הזה מוסר נפש על קידוש השם. אמר החפץ חיים, זה החפץ חיים לא אמר ב100%, כן, החפץ חיים אמר מילה לו שלא כל כך שהיה צריך לומר כלפי אדם. אנשים שסביב החפץ חיים אמרו מה, הוא כל כך גדול, איך הרב כך אומר? הוא אמר, הכל עושה מצוין, אבל הוא לא עושה לשם שמיים. הכל טוב מאוד, אבל אחד לא נכון, לא לשם שמיים. ברגע שהאחד לא נכון, כל השבחים טובים, אבל האדמה שהוא עומד עליה היא אדמה ראועה, היא לא אדמה חזקה. אותו דבר אדם שעושה מצווה, אשיר על השם, נשאיר את זה לשם, לשם שמיים בלבד, בלי אף מחשבה של עצמנו, בלי אף מחשבה ואינטרס שלנו, על זה אשיר על השם, כי גאור גאה. זה הדבר הגדול ביותר של אשיר לשם, לשם שמיים. כך אדם יעשה, אדם עושה מצווה, תשתדל לעשות אותה לשם שמיים, נקי לשם שמיים, לא בשביל אף הנאה של עצמך, לשם שמיים תעשה את המצווה. אם נמשיך הלאה בפרשה נראה, הקדוש ברוך הוא לקח את המצרים, הטביע אותם בים, חזל אומרים,
טבעו בים, והשם אחר כך עוד פעם העלה אותם למעלה, ועוד פעם הוריד אותם למעלה, למטה. כל המפרשים שואלים, למה השם מרים את המצרים במים, מוריד אותם ומרים אותם? טבעו, טבעו, מתו, ימותו. בשביל מה צריך להרים אותם למעלה ולהוריד אותם? הקדוש ברוך הוא מרומם אותם, מוריד אותם, בשביל מה? טבעו בים שימותו, למה עוד פעם להרים אותם למטה ושום שיתבעו וימותו? אלא חז"ל אומרים כך, למה אוכלים חרוסת בפסח? אומרים חז"ל, אוכלים חרוסת בפסח, משום, אוכלים חרוסת בפסח, מדוע אוכלים מרור בפסח? חז"ל אומרים משום, שאיך הטעם של המרור בחזרת? איך הטעם של המרור? בתחילה שאוכלים את החזרת, היא קצת נוחה לאכול, ורק אחרי שממש תואמים בפה את החזרת היא מרה מאוד. למה? אז למה דווקא צריך לאכול חזרת בפסח? אומרים חז"ל, כי כך היה מעשיהם של המצרים. מה עשו המצרים? עם ישראל היה חי במצרים, בשקט, בדד, בנוח, טוב להם, הכל היה טוב. מה עשו המצרים? המצרים באו לעם ישראל, אמרו להם, תצאו מהישיבות, תצאו מהבתים, תצאו מהחיים השקטים שלכם. נרים אתכם למעלה, להיות מנהלים, להיות אנשים חשובים, להיות אנשים גדולים. הרימו אותם למעלה. ואחרי שהרימו אותם למעלה, הפילו אותם למטה. לקחו אותם להיות עבדים, עינו אותם, עשו להם את הצער הגדול ביותר. אז מה עשו המצרים לעם ישראל? כמו החזרת. בהתחלה שאוכלים את המרור, הוא מתוק קצת, הוא נוח, ואחרי שממש תואמים, רואים כמה הוא מר. לכן, אוכלים את החרוסת בפסח. זה מה שעשו המצרים לעם ישראל. ולכן מעשה הקדוש ברוך הוא למצרים בים סוף, הטביע אותם. התחילו המצרים ליפול בתוך הים. התחילו המצרים ליפול בתוך הים לטבוע. ואחרי שהתחילו לטבוע בתוך הים ונפלו לתוך המצולות, אמרו המצרים, הנה אנחנו מתים. אחרי רגע פתאום התחילו לעלות למעלה. התחילו לעלות למעלה, אמרו בדעתם, הנה אנחנו ניצולים. אנחנו ניצולים, הנה יש לנו ישוע, אנחנו ניצולים מהטביעה שאנחנו טובים. התחילו לשמוח בליבם. סמכו, עלו עד למעלה, פתאום שוב נפלו וטבעו. מה שעשו לעם ישראל, זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה למצרים. מה שעשו לעם ישראל, שנתנו להם גדולה, ואחרי הפילו אותם לשפל, כך עשה הקדוש ברוך הוא. נתן להם ליפול, הראה להם גדולה, ושוב השפיל אותם הקדוש ברוך הוא למטה. לכן אדם צריך לדעת, כל מה שאדם עושה בחייו, בדרך שאדם נוהג, נוהגים איתו. איך שאדם מתנהג בחיים שלו, ואיך שאדם מתנהל בחיים שלו, כך הקדוש ברוך הוא מתנהל איתו. אדם צריך בכל כוחו, להשתדל בכל כוחו שכל הדרכים שלו, והמעשים שלו יהיו מעשים טהורים, מעשים נקיים, מעשים שיהיה בהם התעלות הנפש ודברים רק טהורים לשם שמיים, בלי אף מחשבות של פגם ופסול. כי אם יש מחשבות של פגם ופסול, אדם מחריב והורס את כל מה שיש לו. אדם מחריב את הכל. אם נסתכל במן, מה היה במן? המן היה יורד כל השבוע לבני ישראל מנה אחת לכל אחד. ביום שבת, לחם משנה, פעמיים אוכל. האוכל היה בא כפול. ומה רואים? יום רגיל, מי שהיה משאיר את המן, המן היה מרכיב מתקלקל. בשבת המן לא היה מתקלקל. מדוע במן... מדוע בשבת המן לא היה מתקלקל? מה היה מיוחד בשבת שהמן לא מתקלקל? אז אפשר לפרש ולומר כך. מה זה שבת קודש? שבת קודש מעין עולם הבא. בשבת יש רוח מיוחדת מעולם הבא. כך מסופר על הארי הקדוש. הארי הקדוש היה מסתובב ברחוב, היה מסתכל על הקיר, היה אומר על הקיר רואים של שבת. על השולחן רואים של שבת. השבת היא נמצאת באוויר, השבת זה לא רק דבר שהיום יום שבת, אז יודעים זה שבת. השבת הכוח שלה והאוויר שלה הוא דבר מוחשי שרואים אותו ואפשר לחוש אותו. כמו שהגמרא מספרת, היה איזה רב שיום אחד בא לישיבה, אז הרב השני קם ואמר, השבת נכנסה לישיבה. לא הבינו איזה שבת נכנסה לישיבה, בדקו, אותו רב לבש חליפה של שבת. בחליפה של שבת היה ריח של שבת קודש. לכן הרב הריח ששבת נמצאת פה. כך כתוב במחזור ויטרי. אם יש לנו שתי חלות לשבת, שניהם לחם משנה, שניהם שלמים, לחם משנה. ויש לנו לחם משבת שעברה, לא לחם משנה, לא שלם. יש סברה שאומרת, זה לא הלכה כך, יותר טוב לעשות המוציא על הלחם אפילו שאכלו ממנו, אבל עבר עליו שבת אחת. למה? כבר ינק בתוכו את האורך, את הקדושה של שבת קודש. נמצא בפנים הקדושה של שבת קודש. ודאי להלכה לא, להלכה צריכים לחם משנה, אבל הכוח של שבת יש לה כוח גדול ביותר. על פי זה אפשר לומר, מה קרה במן? כל ימות השבוע המן, הימות השבוע מקלקל את המן, יורד בבוקר, מה שלא אוספים,
מתקלקל. אבל מאיפה בא המן? מהשמיים. שבת זה מעין עולם הבא. אז בשמיים המן נשאר שלם. בשבת שהמן היה יורד לעולם הזה, הוא גם היה נשאר שלם, כי שבת זה מעין עולם הבא. אז זה שמר את המן שלא התקלקל, וזה נשאר שמור ונשאר טוב, כי הדבר הזה לא מתקלקל. כי הדבר הזה הוא קדוש, המן קדוש, שבת קדושה, וזה שמר את זה לא להתקלקל בשבת קודש. לכן הכוח של שבת הוא כוח עצום ביותר. חזל אומרים, אפילו אדם עובר עד עבודה זרה, כדור אנוש ושומר שבת, מוכנים לו על כל עוונותיו. קדוש ברוך הוא בכוח של שבת, מוכן לאדם על כל העוונות שלו. כל הדברים הלא טובים חס ושלום שעשה האדם, בכוח של שבת, יש לשבת כוח, כוח שימחלו לאדם על כל עוונותיו. לכן, אדם צריך להשתדל בכל כוחו, כל כוחו, כל דבר של שבת קודש, לעשות השתדלות גדולה, לשמור את השבת בכל כוחו. כך כתוב הפסוק, עשה שבתך חול ולא תצטרך לבריות. מה פירוש עשה שבתך חול ולא תצטרך לבריות? אדמור גדול אמר לתלמידים שלו, הוא ראה שיש חיסרון כיס, אין פרנסה לאנשים, קשה בפרנסה, הוא אמר להם, עשה שבתך חול, מה פירוש עשה שבתך חול? תיקח מימות החול ותעשה מזה שבת. אם שבת נכנסת בחמש, תקבל שבת בארבע. עשה שבתך חול, תעשה מהשבת, מהחול שבת. ועל ידי זה מה יקרה לך? לא תצטרך לבריות. יהיה לך פרנסה ולא תצטרך לבריות. כי עשית מהחול שבת ולכן לא תצטרך יותר לבריות. כל מי שמקפיד בשבת, סגולה לפרנסה, להקפיד בשבת. מתי שאדם מקפיד בשבת וסגולה לפרנסה, הימות השבת קודש נמצאת עם האדם והולכת עם האדם כל ימות השבוע. שלוש משבת שעברה ומן הבאה שלושה. במוצאי שבת הכוח של השבת נותן את כוח לשלושה ימים הבאים. והכוח של השבת שמתקרבת כבר משפיעה שלושה ימים לפני כבר הכוח של השבת נמצא. לכן משבת שלוש ימים יש כוח של שבת נשארים, ואחרי שלושה ימים שעוברים מתקרבים לשלושה ימים הבאים של השבת, כבר יורקים מהשבת הבאה כוח גדול ביותר. כל אדם מקפיד בכל כוחו בשמירת שבת במסירות נפש גדולה ביותר. ומתי שאדם נמצא סביב הקדושה, סביב התורה, מתעלה בנפשו. חשבנו השבוע, היינו בדרך, במטוס, והיה לנו מחשבה חזקה ביותר. בני ישראל יצאו ממצרים, ראו את קריאת ים סוף, ראו עשר מכות על הים, ראו עשר מכות במצרים, ראו ניסים ונפלאות שאין כדוגמתם. אחרי כמה ימים אין להם מים לשתות. באים למשה ואומרים, אנחנו רוצים לחזור למצרים. היה לנו טוב במצרים. אנחנו זוכרים את האוכל במצרים. פה אנחנו מתים, אנחנו רוצים לחזור למצרים. מה כל התלונות האלו? מה התלונות האלה? כמה רגעים ראיתם ניסים ונפלאות? ראיתם את הקדוש ברוך הוא, ראתה שפחה על הים, שלא היה יחזקאל בן בוזי. זה אלי וענווהו, הצביעו על הקדוש ברוך הוא. הצביעו באצבע על אלוקים, ראו את אלוקים בעיניים. אחרי כמה ימים אומרים, יותר טוב במצרים, רוצים לחזור למצרים, שם היה לנו טוב, פה לא טוב לנו, איך אפשר? איך אפשר לרדת לשפלות כזו בכמה ימים, בכמה רגעים? איך ירדו לשפלות הזו? אלא חשבנו בפשטות, אבל דבר שהוא חזק ביותר. הנועם אלימלך אומר, יסוד גדול, שבן אדם צריך לעבוד על עצמו. כל רגע פנוי שיש לו, מה יעשה ברגע? או לחשוב דברים בטלים, לחשוב ביקונות, או לחשוב ייאוש, או לחשוב לשון הרע, או לחשוב מזימות רעות על אנשים, או לחשוב דברים לא טובים, או למלות את הראש במצוות עשה דאורייתא. איזה מצווה? לאהוב את השם. תעצום עיניים ותחשוב, אומר הנועם אלימלך, כמו שיש מדורה של אש גדולה, ואומרים לך תקפור באלוקים או שתקפוץ לאש, ואתה תדמיין בעצמך שאתה קופץ לאש, ומת על קידוש השם, אומר הנועם אלימלך, אתה מקיים מצווה דאורייתא כל רגע ברגע של אהבת השם. אומר הנועם אלימלך, כל אדם, כל רגע פנוי שיש לו מה יעשה, ידמיין בנפשו שמוסר את נפשו על קידוש השם. וזה מה שאמר רבי עקיבא, מתי שראו אותו התלמידים שמוצאים אותו להריגה, וסורקים את בשרו במסרקות של ברזל, אמר להם רבי עקיבא, כל חיי חיכיתי לרגע הזה. מה הפירוש כל חיי? כל החיים שלו, מה הוא עשה? כמו שהנועם אלימלך אומר, היה עוצם את עיניו וחושב, ייחוד השם, מוסר את נפשו על קידוש השם. אז מה בני ישראל אומרים למשה? בני ישראל אומרים למשה, יש שתי עבודות בדרך השם.
או לשבת ולחשוב ולאהוב את השם במחשבה, ולחשוב איך אני מקדש שם שמיים ומוסר את נפשי על ייחוד קדושת שמו, או לעמוד חזק בניסיונות מציאותיים בחיים. אמרו בני ישראל, יצאנו ממצרים, הניסיונות הראשונים אנחנו רואים שאין לנו כוח לעמוד בהם. יותר טוב לנו לחזור למצרים, להיות עבדים, ולעבוד את השם במחשבה, שאנחנו אוהבים את השם, חושבים על השם, וקים בשם, זה יותר טוב לנו. לעבוד בהתמודדות בניסיונות קשה לנו. לעבוד את השם במחשבה, זה נוח לנו, זה טוב לנו. אבל בכל אופן, כל אדם צריך לדעת בנפשו, כל רגע, כל מה שהוא עושה, לקשור את זה לייחודו של הקדוש ברוך הוא. אדם אוכל, אין בעיה, צריך לאכול. אבל תאמר, אני אוכל שלי כוח לעבוד את השם. אתה הולך לטייל, אין בעיה, תלך לטייל. תאמר, אני מתרענן בנפש, בכדי שיהיה לי כוח להמשיך לעבוד את השם. מה שאתה עושה, אתה קונה דירה נאה, שיהיה לי רחבות הדעת, ללמוד את מצוות ולעשות מצוות, לעשות סוכה. חזל אומרים, סגולה לבית טוב, לקבל על עצמך לעשות סוכה טובה. אני עושה מרפסת גדולה, שלי סוכה גדולה. כל דבר לקשור להקדוש ברוך הוא. כך מסופר על הבעל שם טוב. באחד הימים הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, אם אתם רוצים לראות איך אדם אוכל לשם שמיים ובקדושה, תלכו לעיר פלונית אלמונית, תראו מה זה לאכול לשם שמיים. התלמידים אמרו, בוודאי רוצים לראות מה זה לאכול לשם שמיים. רצו מהיר לעיר הזאת, הלכו לכתובת שהבעל שם טוב נתן, נכנסים ורואים אדם גדול, שמן, גס רוח, יושב ואוכל בגסות גדולה ביותר. הסתכלו המוזר, הבעל שם טוב אומר, שנראה מה יש בו, הוא אוכל ואוכל ואוכל מכילה גסה, מה יש באדם הזה? אמרו, אולי נראה איך הוא מברך ברכת המזון. מגיע ברכת המזון, הוא מברך מהר ברכת המזון. גמר ארוחה ראשונה, עוד לא עבר 5 רגעים ארוחה שנייה, ארוחה שלישית, אוכל ואוכל, הזדעזעו התלמידים של הבעל שם טוב, אמרו, זה הבעל שם טוב אומר לראות איך עובדים את השם באכילה. גמר האדם הזה יום שלם של אכילה, והם עומדים מהחלום מסתכלים, באו אליו ואמרו לו, מי אתה? הבעל שם טוב הקדוש אמר לנו לבוא אליך, לראות איך אוכלים לשם שמיים. איך, מה אתה עושה, איזה ייחודים? איזה תפילות, איזה ייחודים? איזה תיקונים אתה עושה באכילה? מה אתה עושה? מה להם, אני איש פשוט, אני אדם לא עושה כלום, אני רק אוכל. אמרו לו, למה? הוא אמר להם, תשמעו, אבא שלי תפסו אותו הגויים, ועינו אותו עינויים קשים, ואמרו לו, תקפור באלוקים. ואני אוכל להיות חזק, שאם יבואו להגיד לי, תקפור באלוקים, יהיה לי כוח לו לקפור באלוקים. לכן מה אני עושה כל היום? יושב ואוכל ואוכל להיות חזק, לא לקפור באלוקים. הבינו התלמידים של הבעל שם טוב. הבעל שם טוב הגדול והנורא והנשגב אומר, תלכו לראות איך אדם אוכל, בלי ייחודים, בלי תיקונים, הוא לא מייחד ייחודים, איך הוא אוכל? בפשטות, אני אוכל להיות חזק, שאם הגויים ייקחו אותי, יחייבו אותי לקפור באלוקים, אני אמות ולא יקפור, שיהיה לי כוח להתמודד בזה. הבעל שם טוב עם כל הייחודים וכל הצדיקים, בדור של הבעל שם טוב שהיה, התלמידי הבעל שם טוב, המגיד ממזריץ', כל הקדושים, מי הבעל שם טוב ראה, עם כל התיקונים והייחודים שהוא קדוש, ללמוד ממנו אכילה לשם שמיים, אותו אדם שאכל אכילה גסה, להיות חזק. זה הדבר הגדול ביותר. אותו דבר אתה יכול לשבת בביתך, ולשבת במקום סתם, לשבת ממורמר, מדוכא ומיואש, לעצום עיניים לומר מדורה גדולה של אש, ואומרים לי, למסור את נפשי על קידוש השם, אני קופץ בפנים, ובייחוד מת על קידוש השם. זה כבר עבודת השם גדולה. אני אוכל שיהיה לי כוח, אני שותה שיהיה לי כוח, אני עושה דברים שאתה צריך אותם לגוף שלך. אבל יש מיכות קודשה בריחור, קדוש ברוך הוא נותן לזה שכר, קדוש ברוך הוא נותן לזה זכות, והבעל שם טוב מלמד את התלמידים שלו, זה אכילה לשם שמיים, זה אכילה קדושה, זה אכילה גדולה, עם מחשבה ותיקון גדול בעולם. כל אחד צריך בכל כוחו, להשתדל בכל כוחו לדעת, שכל מה שעושה יעשה לשם שמיים. כל דבר יאמר אני עושה לשם שמיים. אני עושה את הדבר הזה לשם שמיים, לשם שמיים, אני עושה את הדבר הזה. ואם לא עושה לשם שמיים, אז כבר מתחילים להיכנס, למה עשית כך, איך עשית כך, הקדוש ברוך הוא בא אליך בכתרוגים, הדינים, האבונות שעשית, הדברים הלא טובים שעשית, באים ומקטרגים על האדם. אבל מתי שאדם יחד את הכל לשם שמיים, יש לו זכות גדולה ביותר. אם אדם עושה דברים בצדקות, ויש לו סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא משנה כל סדרי מעשה בראשית. אמרנו כמה פעמים, מה זה קריאת ים סוף? למה קוראים לזה קריאת ים סוף ולא פקיעת ים סוף? הים נפקע לשתיים, צריך לקרוא לזה פקיעת ים סוף. מה זה קריאה? איזה קריאה? מה פירוש קריאת ים סוף?
אז פירשנו ואמרנו, מובא באחד הספרים הקדושים, מה היה הנס הגדול של קריאת ים סוף? הרי ים סוף לא נקרא ברגע אחד. כל הלילה המים היו, הרוחות עולים על המים, עולים ויורדים. והיה ויכוח גדול, הים לא רצה להיקרה. משה ביקש מהים להיקרה, הים לא רצה. היה דין ודברים עם הקדוש ברוך הוא, על הים להיקרה או לא. מה היה הבעיה הגדולה? ומה זה באמת היה קריאת ים סוף? היינו באחד הספרים הקדושים שאומר, ים סוף לא נקרא לשתיים כמו שאנחנו חושבים, מים זזו מפה ומים זזו לפה, ובני ישראל עברו באמצע. לא. אלא מה היה קריאת ים סוף? המים שבני ישראל הלכו עליהם נהפכו לחול. ובני ישראל הולכים בתוך הים ביבשה. אותו מים נהפכו ליבשה. המים זה לא היה מים שהלכו ימין ושמאל, אלא המים נהפכו ליבשה. ולכן קוראים לזה קריאת ים סוף, ולא פקיעה. כי זה נקרא ממים לחול, ואחרי כן זה חזר להיות מים. אומר את זה הבאר משה שהיה קודש קודשים. הוא אומר, המים נהיו חול, ובני ישראל הולכים בתוך הים ביבשה. הים נהיה יבשה. וזה מה שהוא אומר, מה שכתוב הפסוק. כתוב הפסוק, הים ראה ינוס, מהפירוש והינוס, הים נס, נהיה חול. הירדן של יהושע בן נון יסוג לאחור, הוא זז לצד. אבל הים ראה וינוס, הים ראה ונס מלהיות חול, להיות מים, להיות חול. וזה הנס הגדול שהיה בקריאת ים סוף. לא כמו הנס של רבי יהושע בן לוי. הגמרא מספרת על רבי יהושע בן לוי, שהוא הלך להכין מצות לפסח, והיה שם הנער, והוא רצה לעבור עם החמור, פחד שהקמח יתרטב ויהיה חמץ, ביקש מהים נקרא, הים נקרא, אבל רבי יהושע בן לוי, רבי פנחס בן יאיר. אחרי כן ראה שאיזה גוי רואה אותו, שהגוי לא יקנה, קרא עוד פעם את הים לגוי שיעבור. אבל הקריאת הים של רבי פנחס בן יאיר, היה לא כמו של משה רבנו, של רבי פנחס בן יאיר המים זזו לצד, אבל אצל משה רבנו המים נהפכו מיסוד של מים ליסוד של חול, ועל זה הלכו בני ישראל. בני ישראל הולכים בתוך הים ביבשה. המים נהיו יבשה, וזה הנס הגדול. וזה מה שכתוב, קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. מה הפירוש? גם אם צריך שהשם יהפוך את המים לחול, אם מתפללים חזק ועם אמונה חזק, המים נהפכים לחול. לא רק זזים לצדדים, אלא המים נהפכים לחול. וכך קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, גם אם צריך שמים יהפכו לחול, ותתפלל להשם חזק בשביל הפרנסה, המים יהפכו לחול. אלה דברים שצריכים אמונה חזקה בקדוש ברוך הוא. אם יש אמונה חזקה, הקדוש ברוך הוא עוזר לאדם. הקדוש ברוך הוא משנה את כל סדרי מעשה בראשית. סיפרנו השבוע בישיבה בניו יורק, יש סיפור שיש בו מוסר גדול. מסופר על הבעל שם טוב. הבעל שם טוב הגדול שהיה קדוש ונשגב פעם אחת, שלח את הגבאים שלו לאיזה אדם לבקש צדקה. אותו אדם אמר, אין לי את הסכום. הבעל שם טוב אמר, חייב. אותו אדם אמר, אין, אבל הבעל שם טוב מבקש, מחר כל מה שיש לו נתן את הצדקה. מאותה צדקה, המצב שלו היה קשה, הוא התחיל להידרדר. בא בעל הבית, זרק אותו מהבית, לקח לו את הבית. אותו אדם התדרדר בפרנסה, אבל לא היה לו אף טענות על הבעל שם טוב. אותו אדם עבר דירה לכפר פשוט מאוד מאוד מאוד. ובקושי בפרוטות שנשארו לו, בית שבור, בית קר, לא היה חלונות, בית ממש היה גר בבקתה שבורה. בכסף שנשאר לו, הלך לפרקנה פרה. ובפרה הזאת היה חולב אותה, מוכר קצת חלב בבוקר, ומזה היה מפרנס. בקושי בצמצום הוא היה מצליח להביא לביתו כיכר לחם, קצת אוכל, מזה היה מתפרנס. יום אחד השליט של העיר עבר שמה, השולט, השליט של העיר עבר שמה, והוא רצה חלב, לא מצא חלב, לקחו ממנו בקבוק של חלב. שתה אותו איש חשוב את החלב, וראה שזה חלב עם טעם מיוחד שאין כדוגמתו. מחרת בבוקר אמר, גם תקנו ממנו. התחיל אותו אדם לקנות רק ממנו את החלב. ואותו אדם התחיל לומר, אני בריא מזה, הילדים בריאים מזה, הפרה הזאת מיוחדת, היא נותנת חלב מיוחד, שמח שמחה גדולה. לאט לאט התחבר איתו, הביא אותו לארמון, דיבר איתו, עד שקידם אותו להיות שר האוצר, ואותו אדם נהיה עשיר מופלג. עבר זמן, התלמידים של הבעל שם טוב שוב הגיעו, רצו צדקה, הגיעו לביתו, אמרו, חסר לנו סכום של צדקה.
אותו אדם נתן, אמרו לו, אולי זה הרבה בשבילך, זה סכום גדול. הוא אמר, הרבה שנתתי פעם, גרם שזרקו אותי מביתי, הפסדתי את ממוני, והגעתי לכפר וקניתי פרה, ומהפרה אדם הכיר אותי, ומשם הגעתי לאיפה שהגעתי. אדם שיש לו אמונה חזקה בשם, והולך באמונה חזקה מהקדוש ברוך הוא. אמונה חזקה מהקדוש ברוך הוא, לאיפה הוא יכול להגיע? שבוע היה הילולה של הסבא הקדוש בבא סאלי. סיפרנו על הבבא סאלי סיפור שיש בו מוסר גדול. הוא סיפר בבא סאלי שפעם הוא ישב בסעודה, ובא איזו אישה לקבל ברכה שלא זכתה לילדים הרבה שנים. חיכתה בתור הרבה זמן, לא הכניסו אותה. היה סעודה, בבא סאלי גמר את הסעודה, והגבאי אמר לה, היום הרב לא יכול לקבל אותך. עשו מים אחרונים, נטלו מים אחרונים לפני ברכת המזון, והגבאי לקח את הצלחת עם המים האחרונים, לשפוך את זה, צריך להיזהר מים אחרונים, לא לדרוך על זה, שלא ישתו את זה, שלא כלום, לקח את זה, לזרוק את זה. אותו אישה ראתה שזהו, היא לא תזכה לראות את בבא סאלי בצער, היא רוצה ילדים, אין הילדים הרבה שנים, היא ראתה את הצלחת, היא שאלה אותו מה זה, אמר אותו אדם, זה המים האחרונים של בבא סאלי. אותו אישה מיד לקחה את המים ושתתה אותם. אותו גבאי הזדעזע, רץ לבבא סאלי ואמר לו, תראה הרב מה קרה, קרא לה בבא סאלי ואמר לה, התמימות שלך והצדקות שלך והתמימות והאמונה בברכה, עוד החודש תפקדי בבן. אותו אישה באותו חודש נפקדה בבן. אמונה חזקה בהקדוש ברוך הוא. אם יש לאדם אמונה חזקה בהקדוש ברוך הוא, לאיפה האדם יכול להגיע? לאיפה האדם, אדם שהולך בתמימות ואמונה בשם, לאיפה הוא יכול להגיע? ואדם צריך להיות ביושר שפי וליבו יהיו שווים. אפשר לדקדק ולומר, כתוב הפסוק, ובני ישראל, ולבני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. ולבני ישראל, אם אדם רוצה להיות לחרץ מלשון חרוץ ומצליח, כלב לא נקרא כלב, אלא כלב כמו לב לשונו, שכמו הלב והלשון יהיה דבר אחד. ולבני ישראל, אם אתה רוצה להיות לא יחרץ חרוץ ונחרץ, כלב כמו הלב לשונו, כך הלשון שלך יהיה. אם הלב והלשון שווים, אז האדם יש לו ישועה. אבל אם הלב והלשון לא שווים, ואחד בפה, אחד בלב, אדם לא ישר, פי וליבו אינם שווים, ולא הולך בדרך טובה, הוא מזיק לכולם, עושה נזק גדול ביותר לכולם, מחריב את הכל. הוא יכול אדם להחריב עולם ולא, החיים והמוות ביד הלשון, אדם יכול לעשות חורבן, היום ונורא, בידי הלשון. כל דבר אדם צריך לקחת אותו, להפוך אותו לטובה. אדם צריך לדעת שמכל דבר רע, יכול להפוך אותו לטובה. חשבנו היום בצהריים, בתפילת מנחה עלה בדעתנו יסוד גדול. כתוב, אז ישיר משה. מה זה אז? א' זה 1, ז' זה 7, זה 8. אז 8 ישיר משה. מה זה 8? 8 ימי מילה. בזכות 8 ימי מילה שבני ישראל שמעו על הברית, ועשו ברית מילה, זכו שיקרה הים. איזה ברית מילה? כתוב המלך בדמי חיי, בדמי חיי. חזל אומרים, בזכות שתי הדמים, בני ישראל יצאו ממצרים. דם הברית מילה, והדם ששחטו את הכבשים, ושמו על הדם על המשקוף, בזכות דם הברית מילה, ודם ששמו על המשקוף, זכו בני ישראל, בזכות זה להיגאל ממצרים. אז ישיר משה, בזכות אז, ברית מילה, ישיר משה בני ישראל את השירה הזאת לשם, בני ישראל שרו את השירה, זכו לצאת מארץ מצרים. חשבו להקשות קושייה חזקה. מתי שמשה רבנו בא לפרו ואומר לו, בני ישראל רוצים לצאת ממצרים. מה אומר פרו למשה בסוף? תצאו כולם, רק הצאן והבקר תשאירו פה. תיקחו את הכסף, כי הוא לא רוצה לבוא לדרוש. תיקחו את הכסף, תיקחו את הכל, תיקחו את כל הדברים, רק דבר אחד, הצאן והבקר תשאירו פה. צאן והבקר תשאירו פה, הכל תיקחו, אל תשאירו כלום. צאן ובקר אל תיקחו. למה? למה צאן ובקר אל תיקחו? מה אכפת לו? הרי אתה נותן להם לקחת סוסים, חמורים, את הכסף, את הזהב. למה צאן ובקר לא לקחת? למה? למה את זה הוא אומר תשאירו פה? אלא אפשר לפרש ולומר. חזל אומרים, מי שנולד מחודש עם מזל של דם, ילך להיות שוחט או מוהל. למה? כי הנפש שלו הולכת לדם, תלך להיות שוחט או מוהל. אם לא, אדם יהיה רוצח. יש אנשים שבטבע שלהם זה טבע של דם. אם לא ילך להיות שוחט או מוהל, הוא ילך להיות רוצח. תלך להיות רופא, מנתח, שרואה דם. יש אנשים שהנפש שלהם צריכה את זה. אז חזל אומרים, לך תהיה שוחט או מוהל, בזה תציל את הנפש שלך מנסות דברים לא טובים. מה הפירוש? מתי שיש לאדם טבע לדבר, על ידי הדבר הוא מציל את עצמו. כך גם עם ישראל. אם נסתכל דבר של פלא גדול, היה כמה מלחמות בעם ישראל, מלחמת המלך.
מה משה רבנו עשה? משה רבנו לא הלך למלחמה. את מי הוא שלח למלחמה? שלח למלחמה את יהושע בן נון. למה? למה משה לא הלך למלחמה? למה משה שלח את יהושע בן נון? אלא משה רבנו ידע. זה מלחמה קשה עם עמלק. עם עמלק צריכים את הזכות, ואומר לך, בדמי חיי, בדמי חיי. צריכים את הזכות של הקורבן הפסח, וצריכים את הזכות השנייה של ברית מילה. משה רבנו נולד מעול, הוא לא עשה ברית מילה. משה רבנו נולד מעול. מי צריך ללכת למלחמה? מי שעשה ברית מילה. לכן מה עושה משה? משה שולח את יהושע כי הוא עשה ברית מילה, הוא יכול ללכת לעשות את המלחמה. מתי שדוד המלך היה לו מלחמה? עם אדום. את מי דוד המלך שלח למלחמה? את יואב בן צרויה. הוא לא הלך. כל המלחמות של דוד, דוד הלך. עם אדום הוא לא הלך. הוא שלח את יואב בן צרויה. למה יואב בן צרויה? אלא משום שדוד ידע. דוד המלך נולד גם הוא מעול. אדום זה אדום, זה דם, זה צריך זכות של הברית. צריך זכות של הברית, אני לא יכול ללכת. מי יכול ללכת? יואב בן צרויה. אותו דבר פרו במצרים. פרו ידע שראה עומד הכבוד לבני ישראל של דם. מה יציל אותם? דם ברית ודם קורבן. אומר פרו את הכבשים והצון, אל תיקחו, תשאירו פה. למה? שלא יקירו קורבנות. לא יקירו קורבנות, לא יהיה את הדם שיציל אותם. לא יהיה את הדם שאומרך בדמי חיי לא בדמי חיי. ואז ייקשלו ולא יוכלו להינצל. לכן משה רבנו אומר לו, לא, הצון, הבקר, וגם אתה תיתן לנו צון ובקר לקחת איתנו להקריב קורבנות. אדם צריך לדעת, כל אדם יש לו את הדברים, את המלחמות הפנימיות. אדם שמרים ידיים במלחמות, הוא מאבד את הכל. כמה שאדם יותר מאמין ודבק ויותר חזק באמונה שלו, בסוף הוא ינצח יותר. אבל ברגע שאדם מרים את ידיו ומרפא מכוחו ולא ממשיך בכל כוחו, בסוף יאבד כל מה שיש לו. אדם צריך להשתדל עם אמונה חזקה בהקדוש ברוך הוא, ומתי שאדם עם אמונה חזקה, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו, עוזר לו, מסייע לו וזוכה לכל דבר. מסיים צדיקים פה את החלק הזה, ונדבר יחד קצת דברי תורה. היה לנו קושיה חזקה, תודה רבה לבינם הצדיק. היה לנו קושיה חזקה השבוע. כתוב, בני ישראל הלכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים, שם שם לו חוק משפט ושם ציווהו וכו'. וחז"ל אומרים, 3 ימים לא היה להם מים, חז"ל אומרים, אין מים אל התורה, הוי קוצבי לכול המים. מי אומר את זה? דורשי רשומות אומרים, אין מים אל התורה, הוי קוצבי לכול המים. מי ראה עוד פעם בגמרא דורשי רשומות? מי זה דורשי רשומות? מי זה דורשי רשומות? תנאים ומוראים? מי זה דורשי רשומות? דורשי רשומות אומרים, אין מים אל התורה, מי זה הדורשי רשומות? שלום הצדיק אחי ורעי, מי זה דורשי רשומות? איזה זקנים, מי? מי ראה פעם עוד פעם בגמרא דורשי רשומות? דורשי רשומות, איפה עוד פעם כתוב דורשי רשומות? יואב בן אחאב מנשה וירבעם בן נבט, הגמרא אומרת, אין להם חלק לא רבה. דורשי רשומות אומרים, לי גלעד, לי מנשה וכו' וכו', שיש להם. פעמיים דורשי רשומות, על המים במדבר, ועל אחאב מנשה וירבעם דורשי רשומות. מי זה אותם דורשי רשומות? מי זה דורשי רשומות? מה רש"י אומר על המקום דורשי רשומות? מי פה אמר? דורשי רשומות לא יכתיבו צדיק. לא, דורשי רשומות אומר, על המים במדבר, דורשי רשומות אומרים, היו צמים למים, אין מים, אין התורה, ואז תקנו שכל 3 ימים יקראו בתורה. קוראים בשבת בתורה, שני, שלא יעבור 3 ימים בלי תורה, חמישי ושבת. אז תקנו את זה, דורשי רשומות, שכל 3 ימים יקראו בתורה. אלה דורשי רשומות, דורשי רשומות. מי זה דורשי רשומות צדיקים? שתי מקומות. מי יכול להגיד לנו עוד מקום שכתוב דורשי רשומות? מי זה אותם דורשי רשומות? ורק על שתי מקרים דורשי רשומות. על אחאב ירבעם ופה במדבר. פעמיים דורשי רשומות. מי?
לנו כל כך הרבה צדיקים בעם ישראל, אין לזה לא התחלה ולא סוף. ואמר כולם צדיקים. צריך לשאול שאלה. הבעל שם טוב שואל שאלה. כתוב הפסוק, אם יהיה לידי החכם מקצה השמיים, שם יקבצך השם, שם יביאך וכו'. מה זה אם יהיה לידי החכם מקצה השמיים? אם יהיה לידי החכם יש איש, לא בקצה השמיים, בקצה הארץ, מה זה בקצה השמיים? אם יהיה לידי החכם בקצה הארץ, מה זה בקצה השמיים? רוצים לומר, אם יש רשע גדול גדול בסוף העולם. לא סוף השמיים, סוף העולם. מה זה סוף השמיים? כן? מסופר על איזה אדם שבא לאדמו"ר שלו, אמר לו, רבי, יש לי בעיות, אין לי פרנסה, ויש לי כך, ויש לי כך, ויש לי כך. הרב לקח כוס ואמר לו, תברך, בכוונה. הוא בירך, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. הרב ענה, אמן, אמר לו, זהו. אמר לו, הרב, איפה התשובה? שאלתי שאלה, יש לי בעיות, יש לי בעיות. אמר לו, הנה התשובה, שהכל נהיה בדברו, הכל נהיה בדברו של השם. אמר לו, זה התשובה על השאלה שלך, שהכל נהיה בדברו. וזה נמצא התשובה לשאלה. כבודו, נשמע איפה צדיק, כבודו לא שמענו אתכם, שהכל נהיה בדברו. היה צדיק עוד סיפור, שאיזה אדם, לבש בשבת חסיד, לבש את הכובע המיוחד הגדול שהחסידים לובשים, והבגדים היו פשוטים קרועים. פגש אותו איזה גוי, ואמר לו, הכובע שלך עולה כל כך הרבה כסף, למה הבגדים קרועים? הוא אמר לו, אצלנו מכבדים רק את הראש, ששם כל השכל, כשאר הגוף לא צריך לכבד. אתם מכבדים הגוף בלי הראש, לא שמים כלום על הראש, אנחנו מכבדים הראש. מה כבודו התחיל לומר? טוב, מי רוצה צדיקים עוד? כן? לא, כמו שכתוב, כל עם ישראל יש להם חלק לעולם הבא. שלפעמים אדם הוא בשיא הרשעות, אבל רבי עקיבא היה דורש תילי תילי משל הלכה על כל קוץ, על מטוש על כל קוץ, על כל נקודה של יהודים בנשמה שהוא עשה בטוב. ואותה נקודה ואתה מחיה את כולם. אם יהיה דין לחכה, לפעמים אדם אין בו אף זכות, אלא בקצה השמיים, יש בקצה של השמיים איזה מעשה טוב שהוא עשה, משם ייקחה, שמשם השם ייקח אותך וירומם אותך ויביא אותך לכל הדברים. משם, מהקצה הזה של המצווה הקטנה שעשית, משם ייקחה השם. אז אפשר לפרש ולומר, דורשי רשומות, מי זה דורשי רשומות? אותם שדורשים את הרשומות על כל מילה, על כל תג, על כל נקודה, גם על אותו אחאב ואותו ירבעם בנבט, ועל אותם מנשה שעשו, אותו מנשה שעשה עבירות, אמרו, יש לו חלק לעולם הבא, כי הם מצאו איזה קוץ, אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם ייקחך השם. לכן הם. אותו דבר, מה הם אמרו? הם ייסדו במדבר אותם אנשים שהיו מלמדים זכות, שכל שלושה ימים ילמדו תורה, שאין מים אלא תורה. ואותה תורה אולי יהיה קוץ אחד שיעמוד עם האדם ויציל את האדם. וזה אותם דורשי רשומות, דורשים את הרשומות, את כל המילה לחפש את הזכות על כל אדם. כמו שכתוב, אפילו אחד מיני אלף. מה רבי חיים? אחד מיני אלף. מה פירוש אחד מיני אלף? אפילו שיש על האדם, מה אומרת הגמרא, אחד מיני אלף? מלאך מוליץ. אחד, דבר אחד. כבר הקדוש ברוך הוא עומד ומסייע ומרומם את האדם. כן, רבי משה. טוב. זה רבי משה, אבל השם טוב יכול לומר את זה. שאפילו אדם שגונב במסחר בשביל לחנך ילדים, השם יקבץ אותו משם. זה כמו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב קודש קודשים. פעם אחת הוא ראה איזה אדם רשע עושה עבירות. הוא אמר לו, אשריך צדיק, ואשריך, הוא אמר לו, את פה לא תאמר לי אשריך, אני עושה עבירות, איזה אשריך? מילא אם אני לא עושה כלום, תגיד לי אשריך. אבל אני עושה עבירות, אתה אומר לי אשריך?
הוא אומר לו, לא, כי כתוב לעתיד גם מי שעושה תשובה מאהבה זדונות, נמסים לו כזכויות. כל העבירות שעשית, אז עוד מעט יהיה זכויות, אז לכן אשריך, כל העבירות שעוד מעט זה יהיה לזכויות. אז זה גם דורשי רשומות. גם הוא דורשי רשומות צדיק. מי רוצה צדיקים לשאול לומר דבר על פרשת השבוע? ונשאר עם צדיק, הכי מראים. מאוד מעסיק אותנו בציבור העניין של שירת נשים, אם אפשר לשמוע עוד אותם. היינו בפרשה של מרים שאבא, והשאלה אם באמת הציבור שמע אותם או לא שמע אותם. אם מותר או עצור. ורבי אפשר לומר, מה אתם חושבים התשובה? אנחנו חושבים שאפשר לשמוע שירת נשים. ובשם אני נשאלתם, אני אתם צדיק. כתוב, אני אקח את התוך בידה וישירו עם בת. זאת אומרת, רק אנשים שרו איתה, לא דברים. הכל טוב צדיקים, הכל טוב. ובשלום אמרנו צדיק יסוד גדול. היה איזה מלך עשה פס קטן על הקיר. והמלך אמר, כל החכמים של המדינה, תבואו, תעשו את הפס יותר קטן בלי לגוע בפס. כל החכמים באו, איך אפשר להקטין את הפס בלי לגוע בו? כל אחד חשב איך. בא יהודי חכם ועשה פס אחד יותר גדול לידו. ואז הקטן נראה יותר קטן. לחתוך את הקטן בלי לגוע אי אפשר. אבל אם עושים משהו ליד יותר ארוך, הקטן נראה קטן. יש דברים שעושים מן המחלוקת סתם, דברים שמחפשים מה לעשות שנאה בתוך עם ישראל. במקום לחתוך את אותו קו שאנשים עושים אליהם שנאה ומרבים דברים, נעשה פס הרבה יותר ארוך ליד של דברים טובים של אהבה, והפס נראה קטן ונראה יותר. רבי שלום, לעשות פס אחד יותר גדול, פס אחד יותר גדול, פס יותר גדול. עבוד הרב, לפני... היה לנו לפני זמן, לפני הרבה שנים, אנחנו אומרים את זה, לא אוהבים לדבר על דברים, לפני הרבה שנים, היה אדם שעשה מחלוקת גדולה בארץ על חלף כך, חלף כך. אחרי חודש נסענו במטוס למדינה רחוקה, בחברה זרה, וקמנו רגע וראינו שהוא לוקח חלב שהוא חלב עקום, חלב גוי בלי אוי ובלי כלום, והוא שם בקפה ושותה. עבדנו על עצמנו ללכת לשפוך את דמו ולומר לו איך זה מותר. זה היה לפני 15 שנים ברעש גדול בעולם, חלב קום כך, והוא אחד האנשים שאמר חלב כך וכך. הרבה מהאנשים שצועקים זה אסור ואסור ואסור, תבדקו טוב הם המטילים הגדולים לעצמם של הכל. זה דבר שתמיד חרוט בדעתנו. מנסים לחבר את עצמנו בתוך עצמנו. כן, צדיק. יש תחנת קריאת ים סוף, בנסתו של אדם, כמו קריאת ים סוף, אבל גם סיבובו של אדם, כמו קריאת ים סוף. אז למה ישבו סיבובו של אדם לקריאת ים סוף? אז כבודו ישמע פירוש שבבמייל אמר, ואחרי זה שמענו שזה בשם הרשך. מה פירוש קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף? ובשם תשמעו פירוש של בבמייל. בבמייל אומר, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. ואנחנו רואים, אדם אחד מכיר אישה פעם אחת, מתחתן איתה. יש אדם פוגש 20 נשים עד שהוא מכיר את האישה שהוא מתחתן. אז קריאת ים סוף איך? מהר או לאט? אז בבמייל אמר כך, איך בני ישראל עברו בים סוף? חזן אומרים, פה היה שפת הים, פה היה הים. בני ישראל 12 שבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כל השבטים, נכנסו מפה לים, הסתובבו ויצאו באותו מקום. הם לא קרו את ים סוף, עברו מפה לפה. אם רק היו חוצים, היו מיד נכנסים לארץ ישראל. מה יש אחרי ים סוף? ארץ ישראל. הם נכנסו ביבשה, עשו סיבוב בים ויצאו עוד פעם בצד הזה. אז בממיר אמר, אם ניקח, זה שעמד פה, הוא עשה סיבוב ארוך, זה שעמד פה עשה סיבוב קצר, זה שבאמצע עשה סיבוב בינוני. אז קריאת ים סוף לאחד, מהר מכיר אישה ומתחתן, ואחד צריך לעשות סיבוב עגול ארוך עד שמתחתן. זה תלוי כל אחד איפה היה בקריאת ים סוף. זה במקום אחד וזה במקום רחוק. אבל יש לי פירוש טוב. כן, צדיק. כן, צדיק. כל המפרשים אומרים, שהעניין של הטיימינג שבאו לים והם נפתח, כאילו,
בחור מענה לי גם, מכיר אישה מפה, אבל יש בירוש אחד טוב שאומר, למה שווה קריאת ים סוף לזימותו של אדם? לפני, כמו שאמרת, נחשור בין הבנדב או בני בנימין שנכנסו לים, עד שלא המים הגיעו עד האף, הכניסו את האף במים, וראה הקדוש ברוך הוא שוכן לטבוע, פתח להם את הים, אותו דבר ככה בזימות. אם לא יורדים קצת, עם האף למטה, לא נפתח המזל. זה מה שהגמרא אומרת, אית את הגוצה, גם אם האישה שלך גוצה, גח אם תתכופף ותשמע לה. כתוב שאמרת אז יש הפושה, זה הסמת של המילה. אז אומרים, אם אתה מאמין על נקדה עד השמיני, הרי הכל בתורה זה שבע, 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 שבע. למה דווקא שמונה? אז הפירוש אומרים, שמונה מעל המזל, ישראל מעל המזל. אבל לא, ביום השמיני כתוב, אם משמר השבת, אין משמר עיני. תמיד, אם זה ביום שמונה ימים, חייב לעבור לבלד שבת אחת, חייב, או אפילו שניים לפעמים. אבל אחד חייב לעבור. אז השבת הזאת הולכים לפרוע פרעות בילות, השבת הזאת מצילה אותו, הוא שומר שבת פיקס. הוא בא לתינוק, גם נולד, הוא שומר שבת. הלחם נאמר נקייה דת של ירושלים. נקייה דת, נקייה דת. נקייה דת של ירושלים. כן. ארונו של יוסף. אני חושב שאומרים את זה הרבה, מי רוצה לענות על זה? הרב אמר, תודה רבה, הרב אמר שלפני הרבה שנים שיוסף הצדיק היה את אדם שבשבטים, הוא אמר להם לאחים שלו שהשתחבו אליו, ולא האמינו בזה. יצא בסוף שבאמת הם השתחבו אליו. אותו דבר. הים, באיזה יום הים נברא? שישי. ואדם נברא בשישי. אז הים אמר למשה, אני קשיש ממך. אתה לא יכול לומר לי להיקרא. אז ראה איך יוסף, השבטים התכופפו אליו, לכן גם הוא... שמשה יפקור אתכם צדיק. ברמי היה אומר שבשפלנו, מתי שמתנהגים בענווה, בשפלנו זכר לנו, זוכים לבן זכר. שבשפלנו זכר לנו. אבל איך שיצאו נמלו. כן. אבל כשהיו במצרים, הרי יוסף הביא להם את החודש ואת המילה ואת השבת. לימדו חמש את מצרים, לימדו חמש, חודש, שבת ומילה. כבודו, מתי שיבוא המשיח, יהיה, כמה כוסות יין יש היום? ארבע, ויהיה חמש בזרת השם. כבודו, ירים הכוס החמישי. נו, פירשנו את זה לפני כמה שבועות, פירוש חזק מאוד. אמרנו שהעצמות זה בא מאבא, הבשר מהאימא והדם. שלושה שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אבי ואמו. שם נותן חושים ונשמה, אבא נותן עצמות, האמא נותן בשר ודם וכו'. מי זה אבא של משה? אברהם. מי זה אמא של משה? יוכבד. מי זה יוסף, אבא של יוסף? יעקב. אמא של יוסף? רחל. ההורים של משה לא נקבעו בארץ ישראל. אברהם ויוכבד לא נקבעו בארץ ישראל. אז העצמות והדם שלהם גם, למה זה יקבר פה? אז נקבר בחוץ לארץ. יוסף הצדיק שהעצמות של יעקב נקברו בארץ ישראל, אבל אמא שלו, רחל, לא נקברה בארץ ישראל, לא בערת המכפלה אלא אפרתה, אז העצמות, העליתם את עצמותיי מזה, העצמות נקברו בארץ ישראל, אבל בשר ואדם לא. אחד הפירושים. יש מדרש שאומר שמשה רבנו קבור בערת המכפלה. יש מדרש שאומר שמשה רבנו הקדוש ברוך הוא לקח אותו למערת המכפלה. אבל שמו לא נודע על כוונה, שלא יבואו יעשו ממנו אלוה. כן, כן. לא, כתוב, ויקח משה את עצמות יוסף אמו. אבותם אומרים על הכפל, הדבר הזה אמרו חדיו, אחר שניקח מצבות. עכשיו כולם מתעסקים בגיזה, אם משה עבר שם היה נורא של העצמות של יוסף. כאילו רק לשאול, יש בגמרא ברחוב, הגמרא אומרת שאלנה באוזנם, ושאלה אישה משחלתה. כסף, כן. ולכן שמחקרת דף, למה שלא אמר אותו צדיק?
שזה המצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אז למה חז"ל כביכול מתנערים, כביכול על עם ישראל, משה רבנו הלך ועזב את המצווה של השם יתברך, שזה הצבא של אברהם אבינו, ואומרים, חכם לב ייקח מצוותינו, גם עם ישראל עשו לו מצווה. זה היה הציווי של השם יתברך שאלנו. מפרשים שואלים השאלה, מה חשבתם לענות? מי רוצה לתרץ את זה? כן? אם זה רק בזה לקיים את רצון השם, אפשר להגיד שבכל משפחה יש הרבה אנשים, זה בדין יכלו לעשות, האישה יכלה לעשות, והאבא יכל להיות חכם לב, ייקח מצוות, להתעסק בארון אבי יוסף. אבל אף אחד לא חשב מזה, הוא רק על התועלת העצמית של הביזה. אין להם את הרעמות של כזה, ורק משה לא חשב על הרעמות, הוא שלח ו... מצווה בו יותר מבשפחה. גם כלפי אבא, מצווה בו יותר מבשפחה. משה לא היה לו שכני. הוא לא יגר שם, הוא לא יגר שם. בחיים טוב. זו שאלה, יש הרבה תשובות על השאלה. כן? מה? שייך לומר הרב שיש מצווה כך חשוב מהרבולטור. שייך לומר מה? יש ציווי של הקדוש ברוך הוא לעשות מצווה. אבל יש ציווי של חכם. משום שהקדוש ברוך הוא אמר ושאלה אישה מחברתה, אז אישה צרה לא לשאול. אפילו אם הקדוש ברוך הוא אומר תיקחו כסף, תרוויחו, אדם לא רוצה. יש לו יצא לא לקחת. השם אומר ושאלה יש יצא לא לקחת. אז היה צריך לעבוד על המידות כן לקחת. כן, אני משה. במה? לא שולט תרימה ותולעה, ויש הרבה צדיקים שנשארו חיים, אז איך יוצא לצדיק מעצמות, ואיך יש לעצמות, כי איפה שאתה בא. במשה זה, כן צדיק, עוד היה. במשה, ביקש שיהיה מרימה ותולעה, שיחפר על כל העבונות שכביכול היה בראשו, שהיה בשליט מצרים. גם איבד 10 שנים מחייו. בניין צדיק, רפואה וחיים, רפואה וחיים. כן צדיק, ודאי. הוא שואל לפני המחת חושך, מקום מי מי הולך איתכם עד לנערר את זה בהמילה? פרסיק בנינו ונותן וצוננו. תירצנו את זה צדיק. מה זה נערים? מה זה בנים, בנות ונערים? בנים ובנות זה ילדים קטנים. נערים זה ילדים קצת מקולקלים. אז משה רבנו אומר, בבנינו, בבנותינו, מלך. בנערינו, בזקנינו. הבנים והבנות הצעירים ילכו עם ההורים. הנערים שקצת בעייתים הם ילכו עם הזקנים, שהזקנים ישמרו עליהם. מתו הרבה אנשים, זה היה, הסקנים אימצו אותם. הסקנים אימצו את הנערים. היה עוד דבר נוסף כזה, הרב פשוט הרי שהשם מצווה את משה רבנו שיטבול את הדם, את המצוות במשקו, והופך את הסדר. חזק. מה, תרצנו 3 בתים, בית המקדש הראשון, השני והשלישי. השם אומר לו לשים על 2 המזוזות ועל המשקוף. מה פירוש? 2 מזוזות, בית ראשון, בית שני, משקוף, בית שלישי. משה רצה להקדים על המשקוף, קודם בית שלישי, שלא נצטרך לעבור 2 מזוזות, בית ראשון לשני. כן? בבית שלנו. ישועה ושמחה ומזל בכל הטוב בעזרת השם. מזל. כן צדיק. כבודו אתם ראשון בכל דבר אתם. אנחנו אוהבים לשמוע אתכם צדיק. בידינו נלך, אז אם הילדים והנערים שומעים וזקנים הולכים לפי דעת אבותיהם, חג לשם לנו. כמו מרים בת בלגר. יפה, יפה, יפה. שפתיים ישק. כן צדיק.
אותם למצרים. פסק הרב, הביא אותם למצרים, הרים אותם לגדולה, הוריד אותם לקטנות ועבדו, והחזיר אותם לגדולה. למה מלכתחילה כזאת? כאילו דו ינון לא צדיק. מה, למה עשה את זה? כן. כל המקום, כל שעשו, שהקדוש ברוך הוא עשה למצרים, זה לא בשביל המצרים. זה בשביל היהודים שהתחזקו באמונה. כל הדברים עשה את זה, למה היהודים כבר היו במנדט שערי טומאה. אז כל זה, כל המקום וזה, בשביל להחזיר אותם לאמונה. אז באו המצרים, טענו את זה, הקדוש ברוך הוא, אמרו, למה אנחנו צריכים לסבול בגלל שאתה רוצה להחזיר את האמונה לבניך ואנחנו צריכים לאכול את כל המכות האלה? אז יש משל על זה. אומרים... עכשיו ולהמשיך? כאילו, ודאי. היה איזה אדם... המתחיל במצווה אומר... היה אדם, למה אמרת לו את הדין? בא לרב, זה רב גדול, ביקש ממנו להתפלל שאין לי בן. טוב. התפלל, התפלל, באנו בן בשעה טובה. טוב, הבא הבן, האמא, כנראה כבר דניה לא היו טובים, בא את המניקה, הזכיר למנקת, הביא למנקת שבני. הילד היה חולה? הילד בארבע חודשים פתאום נהיה חולה, חולה, חולה. הלך לרב, אמר לו, מה קורה? הילד שלי חולה. הרב אמר לו, תשמע מה שהרופאים אומרים. אומר, הרופאים אומרים, יש תרופה חזקה, אם יתנו את זה לילד, הוא יכול למות מזה, זה סכנה, 50-50. הרב אמר, תיתן את זה למנקת, שהיא תשתה את התרופה, ואז תעביר לו בחלף את התרופה והוא ינצל. הלך למנקת, עכשיו התרופה הזאת הייתה ממש תרופה ששורפת וקשה. הוא אומר, תיתן למנקת, המנקת אומרת, לא רוצה לשתות את התרופה. התרופה עושה נזק, לא רוצה. הוא אומר לה, תשתי את זה. חס בן עדינה, תשתי את זה. היא לא רוצה, לא רוצה, הלכו לרב. הלכו לרב, אומרים לו, תראה, הלכו עם הרופא וזה, היא לא רוצה לשתות. מה? אמר לה הרב, תשמעי, הילד הזה תינוק, רק ינק ממך. רק ינק ממך כל הזמן. אז את אכלת משהו, כנראה עם חייתקים, משהו, אל תיבטו את המחלה. אז את צריכה לאכול את זה ולהעביר לו את המחלה. כמו שהמצרים קלקלו את עם ישראל, רצו לקלקל את עם ישראל, שתקן אותם, עם מצווהם הקדוש ברוך הוא. אז אמר לכאן, תשתי את התרופה, תסבירי, בגלל שאת תיבטו את המחלה. אז תרפי את הילד. טוב, טוב, צבי. שלכם, ערב טוב. טוב, טוב, צדיק, אשריכם, כבודו, צדיק, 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 לב טהור, דבר אחד מרגישים שיש לכם לב טהור, לב טהור, לב טהור, אשריכם צדיק, רבי, כן? אני רוצה לענות לרבי רבי חיים יענה לו בכל עוד פעם צדיק יש תשובה פשוטה שאומרת, התורה הקדושה אומרת, אחד התפילות על האדם, שלא יבוא לביתו, תמצא את אשתו ספק נידה. למה ספק נידה? שלא ימצא את אשתו נידה. למה ספק נידה? כי מתי שספק נידה, יש לאדם יצר הרע יותר לחטוא. מתי שנידה, נידה. מתי שספק נידה, יש יצר הרע לחטוא. עצו להקשות על פרעה. לא לצאת לצמיתות, שלושה ימים. שלושה ימים אז העצר אומר לו לא. אם לצמיתות האלה יותר קל לשחרר אותם, שלושה ימים זה יותר קשה. חיים צדיק, כן? בעזרת השם בלי נדר, עוד בשובבים. אנחנו כל שנה משתדלים בשובבים לעשות יום חמישי שיעור רצוף של 5 שעות. כתוב, נועם אלימלך אומר, לימוד תורה של 5 שעות רצוף זה כמו צום של 40 יום.
כמו צום של 40 יום, ללמוד תורה 5 שעות רצוף. עשינו את זה שנה שעברה ולפני שנתיים. בנדר, לא שבת, לא שבוע הבא, שבוע אחריו, זה סוף השובבים כבר. מה? שבוע אחרון של השובבים. נשתדל לעשות שיעור של 5 שעות רצופות. כן צדיק? ואם רוצים הלילה, אז הלילה. כן? היה רע באנוס, היה מפגע בזכות עצמו כזה. קצת שני כתוב שנחשוב מה מהלך מכת היה. ניסה של מי שמכת היה. מה כבודו חושב לתרץ? מי רוצה לתרץ לרבי חיים? רבי חיים שואל, הרי אמר רבי אנוס, רעונו של יוסף, מצד שני נחשוב בן המין אדם, אז מה? כן? שמענו פעם הסיפור הזה. אז רצינו רק לשאול, בפרשה שלנו כתוב, והייתם את עצמכם עם זה איתכם. הייתי אומר רש"י, מה שכותב איתכם, מכאן שגם כל העצמות של השבטים הקדושים, גם כן היו ביחד עם יוסף הצדיק. הוא ביקש, יוסף ביקש, לא רק עצמותיה, גם עצמותכם. עצמות, העצמות של כולם. אז רצינו רק לשאול, צריך איתכם הרב צדיק, אפילו מהדורות האחרונים, נשארו הרב שלמים, נגיד יוסף הצדיק זה הגמרא בסופה אומרת מחמת מה שהוא אמר בחרים, אבל גם לגבי השבטים. זה מה שמישהו שאל פה מכל הזמן. רבי אליעזר פאפו אומר בצבא שלו, הוא ביקש לשים על הגוף שלו הרבה סיד, שהגוף שלו מהר יאחל שהוא לא יסבול. חיבוט הקבר ואיסורים של הקבר. אז רואים רבי אליעזר פאפו ביקש שישפכו על הקבר שלו הרבה סיד על הגוף שלו. מה צדיק? נו צדיקים, מי רוצה לומר עוד דבר? כבוד הרב, אבי תעיד לי שהיה בן ציון פרנס, היה משפחת פרנס בירושלים, 400 שנה היו עובדים בבית הקברות בהר הזיתים, היה להם חזקה של 400 שנה. ובן ציון פרנס אמר שפעם היה שיטפון בהר הזיתים, ועפו הקברים, וראה גופות שלמות של יהודים שם בקברים. גופות שלמות שלא קברו אותם בהרבה זמן. רבי שלמה צדיק, כן? עוד לא ידעו שיש בחור בישיבה בניו יורק, בבית מדרש במנהטן, שהוא צם 5 פעמים, 6 ימים מעת לעת, מיום מוצאי שבת עד כניסת שבת. 5 צומות כאלה. 5 צומות. 5 צומות בחור מהישיבה ממנהטן. 5 צומות מעת לעת. הוא עשה 2 על הצער שהרשעים עשו לישיבה, שהשם שתיים על זה, ו3 תיקון לעצמו. בחור מהישיבה, בחור שלמד פה בישיבה. 5 פעמים הוא צם מעת לעת בצדקות וקדושה גדולה. יש לנו שמחה גדולה מהדבר הזה. מסופר על בבא סאלי, שבבא סאלי היה צם מעת לעת, וביום השלישי היה לו ריח קשה בפה. והגבאי שלו אמר, הרב ידע, יש לרב ריח קשה בפה. הוא אמר לו, ביום השלישי יפסיק להיות ריח. הוא אמר לו, איך אתה יודע? אז בבא סאלי אמר לו, על אסתר מלכה כתוב, צמו 3 ימים, ואז ביום השלישי כתוב בפסוק,
וזה היא באה אל המלך, שכביכול ביום השלישי, גם אם יש ריח בפה מהצום, זה עובר ואפשר ללכת אל המלך. וביום השלישי עבר הריח מהפה. וזה כך מי שצם פעם, שישה ימים רצוף יודע, שעד היום השלישי זה קשה, ביום השלישי כבר עובר הריח ועובר הקושי שמרגישים. כבוד הרב, יש איזה מנהג בירושלים. לא, לא יכול לו לשתות, מעט לעת, שש שנים. ממוצאי שבת עד קידוש. מה צדיק? לא שמענו. רוצה לענות תשובה, כי אז הם יראו את ההבדל, מה היה במצרים, אמן, עכשיו יש מן, מה אכלו פה ומה אכלו פה. ודאי, אז מבינים, אם אמן היה להם יותר מחשבה, יותר התבוננות, יותר. ובשלום הצדיק, התחנתם צדיק. חשבנו אולי להגיד, השאלה ששאלו קודם, איך אפשר להסביר שגם הים נס מהראש של יוסף, וגם בגלל עכשיו המנהג, עכשיו להגיד, יש את השקר ויש את האמת, אבל יש גם את האמת לעמידה. זאת אומרת, יש, בעיני הקדוש ברוך הוא, יש יכול להיות שתי מציאות באותו זמן, זאת אומרת, זה גם זה וגם זה. ואיך אפשר לקשיר את זה לשירת הים? השיר על השם גאו גאה, גאו זה גימטריה 9, ועוד גאו זה גם 9, אז 9 זה אמת, אז האמת לעמידה, לרמז, השיר על השם כי גאו גאה, זה האמת לעמידה. וזה אפשר להגיד איך באמת מקשרים שתי מציאות. נסכם הדברים, נספר על רבי יצחק אבוחצירא, רבי יצחק הבן הקטן של רבי יעקב. רבי יעקב אבוחצירא היה לו בן קטן שקראו לו רבי יצחק. רבי יצחק היה צעיר בימים, ורבי יצחק היה גר במרוקו, היה לו ישיבה על שם האבא שלו, על שם רבי יעקב. ויום אחד רבי יצחק אמר לאנשים שאיתו, אני הולך לאיזה עיר, לשם, אמרו לו, זה עיר מסוכנת שיש בה ערבים, וערבים שם שונאים יהודים, אין שם אף יהודי. אמר להם, אני הולך לעיר הזאת. הוא הלך לאותה עיר, תפסו אותו ערבים, גנבו לו את הכסף שהיה עליו, ואחרי כן ראו שהוא יהודי, הרגו אותו, דקרו אותו בסכינים והרגו אותו. הוא מת על קידוש השם. רבי יצחק היה קודש קודשים. הוא מת על קידוש השם, וגם רבי דוד אבוחצירא. רבי דוד אבוחצירא שהיה קודש קודשים, היה מלאך השם צבקות. הוא גם הרגו אותו על קידוש השם. איך הרגו אותו על קידוש השם? מסופר. יש סיפור מחריד שמסופר כך, שהצרפתים היו באים ונלחמים במרוקו. אז השולט של מרוקו החליט שהיהודים נותנים מידע לצרפתים איפה לקבור, שמדברים רע על המלכות של מרוקו. אז המלך בא לעיר של היהודים והיה יום שישי, והוא אמר להם שבשבת בבוקר הוא רוצה שכל אנשי העיר, כל היהודים של העיר יבואו לכיכר העיר. רבי דוד אבוחצירא ידע שזה זמן קשה, הוא לא החליף את הבגדים שלו, היה שבת, הוא נשאר עם בגדים של חול. הוא קרא לחברותה שלו, הוא ישב איתו בבית שלו ולמד את כל הייחודים של קריאת שמע. כל הייחודים של קריאת שמע למד אותם. בבוקר כולם הלכו לכיכר של העיר, ורבי דוד נשאר בבית שלו. הוא לא הלך, יש שתי סיפורים, זה אחד הסיפורים. הוא לא הלך לכיכר העיר. בא אותו מלך ושאל, איפה הרב של היהודים, איפה רבי דוד? אמרו לו, הוא לא בא, לא רצה לבוא. המלך שלח חיילים, אמר, בכוח תביאו אותו. רבי דוד בא, ברגע שהוא הגיע לפני המלך, הנעל של רבי דוד נפלה לו. אז רבי דוד אמר, זה סימן שנגזרה עליו הגזרה. ורבי דוד עמד עם ראש מורם, בלי להוריד את הראש, בתוקף גדול. אותו מלך אמר לו, אתה כותב עליי דברים למלכות, לצרפת, ומלשין עלינו, שככה באים להרוג אותנו ולעשות לנו ולכבוש לנו את המדינה. רבי דוד עמד ואמר, לא עשיתי כלום, לא שלחתי כלום, לא כלום. אז הוא גזר, אמר להרוג את רבי דוד ואת ראש הקהילה ואת הבן של ראש הקהילה. והוציאו את שלושתם להריגה על קידוש השם. רבי דוד היה קודש קודשים, וגם רבי יצחק מת על קידוש השם. יהי רצון שנשמתם תהיה בצרור החיים, ויום בניצי יושר עלינו, נזכה בעזרת השם וגאולה שלמה בקרוב.
חדש ורבה, גם על הכירותי ועמד על אבותי וסבן, הוא גלה וגלה ושחרר, זה היכול.